הנה, עכשיו שומעים אותנו, אחרי שסיימנו עם כל הגסויות והדברים הנבדיים שאמרנו. שומעים אותי ורואים את נטלי גבע, מה שלומך נטלי? מעולה, מה נשמע? מעולה, קודם כל כיף לנו, הנה עומר גם מסובב, נראו אותך עכשיו משתי מצלמות, אחרי שהוא בדק תאורה באופן כל כך מופתי. יש פה אחת ויש פה אחת שמצלמת יותר ברחוב. מה העניינים? מעולה. כן? כן, ואתה? שיגעון, מה יכול להיות רע? ערב, מוזיקה. נכון. אנשים מוכשרים ונחמדים ומקסימים. נכון. אז בכלל הרווחנו מכל הערב הזה. Mm-hmm. מאיפה את באה לנו בארץ? תגידי נטלי. מגעש. מגעש. שזה לא רחוק. זה קרוב. מאוד. 15 דקות. על השעון, מדדת. על ווייז. על ווייז. According to ווייז. According to ווייז, 15 דקות. איזה כיף. אז תענוג, אז כיף לנו שאת פה. גם לי כיף להיות פה. אז כיף all around, ונראה לי שאנחנו נתחיל בזה שיר שלך ואז נקשקש קצת. מעולה. יאללה, נתן לי גבע. Well, I wouldn't want to stay if I'm not welcome. Wouldn't want to speak if you don't want me to be heard. Would never impose myself on anyone. Just looking for someone who wants me to be home when he gets back.
לא שומעת את מחיאות הכפיים כי את לא עם האוזניות, אבל בחוץ יש מחיאות כפיים רבתי. תודה, לבחוץ. באמת, פרגנת, היא לא שמעה את זה, יאללה. אני אעשה כאילו ששמעתי. את תוכלית לשמוע את זה בשידור החוזר, דרך אגב, את מחיאות כפיים. אז תגידי, את זוכרת את הנגיעה הראשונה שלך במוזיקה? כן. ספרי. מגיל מאוד מאוד צעיר, היה לי שרפרף בבית, שעדיין נמצא אצל אמא שלי. והייתי מופיעה עליו ושרה את שירי הפסטיגלים. וואלה, שיר שזכור לך ספציפית מהתקופה ההיא? אבא, אמא, קצת יותר לאט. אמא שלך בטח הייתה מבסוטה מאוד. מאוד, ואז הצטרפתי בגיל 9 למקהלת מורן. אז זה נהיה... זה כיף. רציני. ממש רציני, זה חתיכת מקהלה. נכון. מאוד. מאוד מאוד. אני עוד הייתי בהופעה עם שלמה גרוניך, נכון? היה שיתוף פעולה עם שלמה גרוניך בזמנו? נכון, אני הייתי עוד בזמנו. וואלה. כן. אז ראיתי אותך. יכול להיות. ממש, זה היה הופעה מקסימה. שיער עד לפה. חלזיים עד לפה. שורה שנייה, אבל שורה רביעית משמאל. מה פתאום? בסוף, בגלל שאני גבוהה, תמיד בסוף, מאחורה. גדול, אבל זה בקהלה מקסימה. אז זה משם. ומתי החלטת, נגיד, בגיל, בטח קצת יותר מאוחר שזה זהו? זה משהו שבא לך לעשות רציני? אני חושבת שתמיד זה היה. ההחלטה תמיד הייתה שם, אבל הביצוע הוא ככה היה, הגיע והלך. ואני עדיין בהחלטה הזאת. כן? לצד דברים אחרים שאני עושה בחיים, אבל זה הדבר המרכזי. כן. זה השאיפה המרכזית? כן, לחלוטין. מה נגיד הפנטזיה המוזיקלית, זאת אומרת, להצליח... באיפה נגיד, בעברית, באנגלית? אני חושבת שבאנגלית, ולא משנה לי כל כך איפה, אבל השאיפה היא שאני אוכל לקום בבוקר ולהוציא את הכלבה לטיול ולאכול, ואז או להתאמן לחזרה, או לתת שיעורי פיתוח קול, או לכתוב מוזיקה להצגה, אבל שזה היה עיסוק, ושאני לא אצטרך לדאוג לדברים אחרים. את הרבה שנים כותבת, נכון? נכון. אנחנו נפגשנו לפני המון המון שנים. המון שנים. לא יודע אם את זוכרת, אני הזכיר לי יקיר כפרות עליו. אני בדרך לפה אמרתי לעצמי, נראה לי שהייתי אצלו בבית עם יקיר. נכון, נכון, נכון. יקיר עוד מהקרטל לפני, אני לא זוכר לפני כמה שנים זה היה. היינו בצבא. אז 2003, 2004. לפני משהו כמו 8-9 שנים. משהו כזה. בזמן לא באת עם יקיר, נכון. יואו, הייתה לי תחושה כזאת בדרך לפה עם האוטו, באמת. אז אנחנו מכירים מזמן. גם עם מקהלת מורן, וזה ממש שזרנו את חיינו ביחד. סגירת מעגל. לחלוטין, לחלוטין. אז כבר מאז אני זוכר שגם זה היה באנגלית. נכון. עד היום יש לי את החומר דרך אגב, זה קטע. אני אשמח לשמוע אותו. כן לך? ממש, לא. כיף. הכל אצל יקיר מהתקופה הזאת. לקח הכל, תענוג. כן. איזה שיר תשאיר לנו? השמעה עולמית בכורה. בכורה. שיר חדש. אני לא יודעת איך קוראים לו עדיין, אבל הוא יפה. זה מה שחשוב, שהוא יפה. Don't understand if you say that you love, why do you back away? If you want to be close to me, then why do I get the feeling you ran away? Substance, I know for a fact that you want to be close to me, but
what you're a man with, a pile of empty dreams. I am not the one who deserves to be פעם ראשונה שהוא מחוץ לקירות של הבית שלנו. איזה כיף. קודם כל הרווחנו, וזה שיר מקסים. תודה. נכתב מרגשות בוערים. מרגיש, מרגיש אמיתי. אז כנראה שזה עבר. בטוח שזה עבר, לא כנראה. אחלה. אני יכול להגיד לך בוודאות. מעולה. קודם כל, כיף לנו שאת פה. באמת, ועכשיו אחרי. גם לי כיף. גם לי יש סיפור בשבילך. ספרי. שלפני כמה שנים, כשעברתי לתל אביב, ומאז כבר יצאתי מתל אביב, אז אמרתי לעצמי, טוב, אני חייבת להתחיל להופיע עכשיו שאני כאן, ואני לא יודעת איך, אבל היינו חברים, נהיינו חברים בפייסבוק, ואתה שלחת לי רשימה של מקומות להופיע בהם. וואלה. אז תודה. בכיף. ככה הכרתי את הצוזמן, את הפרילנד. וואה. כן. איזה כיף. אז תודה. ממש סגירת מעגל. זה כבר לא סגירת מעגל, זה אנחנו סוגים שרשרת, לרוב המעגלים, זה בכיף. נכון. כיף ש... כיף, כיף. ואני אסיים במילה הכיף הזאת. מעולה. תגידי, אולפן הקלטות או במה תופעות? שניהם, למה לא? אבל תמיד במה. זה חובה, ואולפן כשצריך להקליט. צודקת. הלכת לתשובה הפונקציונלית מאוד. אולפן שזה... אני לא טובה בהחלטות לכאן או לכאן. כנל, זה בסדר. גיטרה, פסנתר או טופים? גיטרה, והלוואי שגם פסנתר בחודשים הקרובים. את לומדת? אני רוצה להתחיל ללמוד, זה חשוב לי. ברור. זה חסר לי. בצדק. ונראה לי שזה יהיה לי יפה. זה בטוח. עומר יבוא לבדוק את התאורה. זה מה שחשוב. אבל למה את מרגישה שזה חסר? באיזה? במה? אני חושבת שיושבים להלחין, אז הכלי שמלחינים עליו נורא מכתיב את אופי השיר, שזה גם עזר לי להבין המוזיקאי שהתייעצתי איתו לאחרונה, מאוד מוכשר. ואת הגיטרה, אני לא גיטריסטית, וזו אף פעם לא הייתה השאיפה שלי, ואני גם בטח לא אהיה פסנתרנית, אבל אני כן כותבת שירים. וגם אני אשמח להתחיל ללמד פיתוח קול, אני מרגישה שיש לי כבר המון ידע, ו... ופסנתר זה כלי הרבה יותר נוח מאשר הגיטרה. הרבה יותר נוח, כן. אני רואה אנשים לומדים על גיטרה, זה קשה לנגן פיתוח סולמות. כן, מיליונים. מאוד. אז תתחיל ללמוד פסנתר, ואני בטוח שזה ישתלם. אני מקווה מאוד. אבל מתי התחלת ללמוד גיטרה, למשל? בכיתה ה' או וב, לקחתי שני שיעורים בסניף כלי זמר בנתניה, שהיה אז בקניון השרון. ו... כובשים אותנו. כובשים אותנו. נכון, זה נשמע כאילו מישהו משתלט עכשיו. אם הם רוצים, אני לא בבית. מישהו מקניון השרון אולי. ממש, המאבטח של קניון השרון. רוצה את המניות. תגיד לו לצאת החוצה, תגיד לו. אז לקחתי שם שני שיעורים, או קצת יותר. ולימדו שירים שלא אהבתי, אז הפסקתי, ומאז דרך חברים. ועכשיו אני חיה עם מורה לגיטרה, זה גם עוזר. פתרת את הבעיה. פתרתי את הבעיה. אמרתי, איך אני לומד לגיטרה יותר טוב, נחיה עם מורה לגיטרה. בדיוק, ואם אני לא מצליחה לנגן, אז אני קוראת לו. אז זה בחדר השני. כן. איזה כיף. מאיר בנאי, יוסי בנאי, אביתר בנאי. אביתר בנאי. אחלה תשובה. להיט בגלגלצ, רידינג 3 מלא או אלבום זהב? כולם התקבלו בברכה. אני חושבת שאם יהיה להיט בגלגלץ, זה הכלי בשביל שיבואו אנשים להופעות. נכון. אז את כולם. קיבלת. כן, תביא. עם איזה לא מוזיקלי היית רוצה לעשות דואט? שמעתי ששאלת את זה את ויטיס, וחשבתי על תשובה. אני לא מקורי בשאלות דרך. לא, זה מעולה, כי אז זה נתן לי זמן להתאמן. אז חשבתי או על אמא שלי, כי היא לא שרה טוב, אבל אני חושבת שהיא תוכל לשיר טוב, והיא ממש חמודה, ואם לא, אז עם דני קושמרו. פשוט כי אני חייבת להיפגש איתו מתישהו. חתיך אש.
גם חתיך וגם הוא... הוא רציני. בחור רציני. הוא רציני. הוא יתפוס. הוא מעניין. הוא יתמוד, כן. נראה בחור, גם נראה בחור רוק אנד רול, כאילו אם זה היה מבצעת איתו, זה היה איזה שיר רוק אנד רול מטורף, כן, עם האופנוע כן. כזה, שולף את הקסדה. לגמרי. יאללה, בוא ננגן. ואני מורידה את הקסדה ומנופפת את השיער. והכל בסלו מושן. כן. כמובן, כמובן, כמובן. איזה שיר תעשי לנו עכשיו? תנגני לנו עכשיו. עכשיו אני אנגן שיר, ניסיתי לבחור מגוון. אז זה נקרא הכועס, או הרוקיסטי. קוראים לו Far Apart. So I repeat myself again, another broken record through your brain. If you listen, I won't complain. You know you can't go by your plan. I mean, we both know you're a grown man, but then again, you might pretend. Even though we're so far apart, I try so hard to get to your heart. There's only little you can do. It's easier to move a mountain than to move. For hours, no one left. Another broken-hearted kind of day. You don't seem to mind, don't seem to care. But then I call to say hello. She's all confused, that's all she knows. Clinging to a thought until you show. שיר מקסים. תודה. אני רואה איך כולם בחוץ בקשב כזה. כן? כן. אני רק רואה את ניר. הוא גם בקשב. שי ותום. הם בקשב. ארנוי. היי, הנה מאחורי כל אחד. ותועד כאן. היי, פתאום התגלו כולם. כן, הנה כולם. יש קשב, יש קשב בפנים, יש קשב בחוץ, יש קשב בווירטואלי. הכי חשוב. שזה לגמרי חשוב. תגידי, איזה מוזיקאים ככה השפיעו עלייך לטובה ולרעה? וואה, לרעה זה שאלה מעניינת. מאוד. לטובה. בילדות המון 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 קרוסבי סטילס, נאש אנד יאנג, מהבית, וביטלס, ויודית רביץ, ממש אוהבת אותה כבר הרבה שנים. בגיל יותר מאוחר גיליתי את פינק פלויד ולד זפלין וג'ף בקלי. ועכשיו יש כל כך הרבה, אז יותר כיף. בית מוזיקלי? כאילו אם את אומרת מגיל צעיר שכבר... בית שמאוד אוהב מוזיקה. אבא שלי היה זמר, הוא עדיין זמר, פשוט לא עושה עם זה כלום. הוא ישר במקלה, אחותי נגנה בכינור, אני ניגנתי בצ'לו. אבל אני המשכתי בדרך של המוזיקה ו... איזה מגניב. אז כן משפחה מוזיקלית. התחלת כזה בצינה, אבא זה שר. כי אף אחד לא ממש לוקח עכשיו כלי ומנגן, אנחנו לא יושבים ומנגנים ביחד. אין ג'ם סשנים מדי פעם כמה? לא, בבת מצווה של אחותי האמצעית, אז אחותי הגדולה שנגנה בכינור ואני שבצ'לו ניסינו לעשות איזה קטע. המילה ניסינו הייתה חזקה במשפט. עשינו את זה בסופו של דבר, אבל אני עד עכשיו שומעת סיפורים על הקלאש. מאימא שלי. ומה נגיד, איך את שומעת מוזיקה? אייפון, אייפוד, משהו עם איי?
יש בלי איי. יש לי אייפון רק מפסח, אז אני שומעת בו קצת מוזיקה. ובבית, בבית בעיקר, ובאוטו לפעמים, אם אני נוהגת. אבל בעיקר בבית. והופעות, הופעות קרובות נגיד. שלי? אני קצת התרשלתי בזה לאחרונה. נשלח לך עוד רשימה אם את רוצה, שמקומות. אבל לא, שלחתי את המיילים, אבל אני לא מציקה, וצריך להציק כנראה. אבל בסוף שבוע הקרוב, יש את פסטיבל יערות מנשה שדובר עליו כאן. ממש דובר עליו, אני חושב שכן, ממש דובר עליו. זה פסטיבל אדיר, זאת השנה הרביעית שלו, ואני לקחתי בו חלק בכל השנים, והוא תמיד מאוד טוב. והשנה מעלים שם את מופע המחווה לניל יאנג, להרווסט. נייס. שהוא עלה... 25 שנה, לא? לא, 40. זמן טס. טס. טס למרות, זמן טס. ומפיקים והגו את הרעיון למופע עמוס צימרמן, שאני מנגן איתי, וטלי מגורי, החברה שלו, ושניהם עשו עבודה נהדרת, וה... האירוע הזה, הופענו איתו בתמונה בפברואר, ועכשיו הוא עולה פעם שנייה, והוא יעלה גם פעם שלישית. איזה כיף, פעם שלישית גלידה, כן. פעם שלישית הרווסט. כן, זה מופע נהדר, ואני שרה שם את Heart of Gold. וואי, איזה יופי. כן. אז זה קורה סוף שבוע הזה. יום שבת, וואו, אני חושבת שבשתיים... תבואו בשתיים, ותזרו, שתישארו שם. כן, כיף שם מאוד. בטוח, אני נשמע המארגנים, כיף. דואגים שיהיה לאנשים נחמד. כן, הם יודעים מה לעשות. איזה כיף. עמוד בפייסבוק יש. נכון. ושיפצתי אותו עכשיו. אז אם תגלשו, נטלי גבע באנגלית, נכון? באנגלית, עם IE בסוף. עם IE בסוף, וגבע זה עם VA בסוף. נכון, VA, נכון, גבע. גבע. אתה צודק. לא טעיתי. אמנם, כי זה מולך. לא, לא נכון, אין לי פה, זה בעברית. לא נכון, אין שליפים. אוקיי. ודברים אחרים לגמרי. כל הכבוד אז. תודה. אני בפוקוס עדיין. אבל תעשו נטלי גבע בפייסבוק ותעשו לייק קטן ותוכלו ככה להתעדכן על כל דבר שהיא מוציאה או כל נכון. אירוע ומאורה ופסטיבל שהיא מופיעה בו ורק תרוויחו לפי דעתי, לעניין גם דעתי. גם לפי דעתי. נכון. לא, צריך להגיד את זה. תרוויחו, תעשו לייק, מה אכפת לכם? כן. כיף גדול לנו שהתארחת פה אצלנו. גם לי ממש. באמת. וזה היה לי הפתעה גדולה כי לא ידעתי כל כך למה לצפות. ופתחתי את הדלת וראיתי את ויטיס, שזה תמיד נחמד, ואת כל המוכשרים שמסתובבים כאן. נכון. וזה מקום נורא נחמד. תודה רבה. ואפילו יש פה משחק כדורגל. וכן. איזה אצטדיון זה? רמת השרון. יש פה אצטדיון? יש פה אצטדיון ממש 100 מטר ימינה. ראיתי אותו. כן. אבל חשבתי שאני בבלומפילד, ואז הבנתי שזה לא יכול להיות. לא, רחוק קצת מבלומפילד, אבל יש פה אצטדיון כדורגל שעכשיו משחק נגד ביתר. אנחנו נסיים את השידור ונשאר פה. ולא נלך לראות, אבל כן, בהצלחה לרמת השרון, בנימה לרמת אופטימית זו. לרמת השרון, כמובן. כן, עיר לא מולדתנו, אבל עיר אולפנינו. אז באמת תודה רבה שהגעת. שמחנו מאוד. תודה גם לך. גם להכיר, וגם החבר'ה שמחו בטוח לשמוע, ותעשו נטלי גבע בפייסבוק, תעשו לייק, עם איזה שיר תוציא אותנו ככה לה. אז אני אקשר את זה לשיחתנו. ברור, לא סתם. שדיברנו על הרדיו, אז זה שיר שכשכתבתי אותו, אז אמרתי, טוב, אם אני יוציא שיר לרדיו, זה יהיה זה. כן. וקוראים לו In Love. Goodbye, I'm off to learn to be what I promised long ago but ended up with this. Am I taking my time or am I glued to what is known as safe and calm and usually feels good? I'm in love with waiting for the sun to come again and wake me up. I'm in touch with knowing I can one day rise and make my will my cause. Sometimes the honesty starts floating right inside. It's getting hard to use the old routine.
as I let it unfold, I see more clearly. The road is longer, never ending than it seemed to me. I'm in love with waiting for the sun to come again and wake me up. I'm in touch with knowing I can one day rise and make my will my cause. Ooh. נתלי בירו, שיהיה כפיים בחוץ. תודה רבה. תודה רבה לך. היה ממש כיף. לנו היה כיף. נורא נעים כאן. כל הכבוד. תודה רבה. תודה, ביי. שמעו קצת מוזיקה. שמעו קצת מוזיקה בזמן שקורא אלבוס מתנתן.